אתה מזכיר את הצעירות, אני אלך כמה שנים אחורה, אני זוכר מישהי שכל הזמן אמרה, משרות אמון, מערכת משפט, קוראים לה חברת הכנסת טלי גוטליב. אז זה היה רק טלי גוטליב, עורכת דין, אבל אחר. אני תמיד אומרת שאני באמת אמרתי את הדברים האלה שנים אחורה. אני, לפני שאני חברת כנסת, אני עורכת דין ותיקת שנים ושואלת קרבות. ואם אנחנו רוצים לכונן פה משהו, צריך להיות מספיק אמיצים. ותמיד אני אומרת, אני לא כפיפה ואני לא צייתנית, אני ספקנית. כי העובדה שאני מטילה ספק באינסטנציות הבחירות ובהתנהלות שלהם, ואני בודקת אותם בציציות, זה מה שהופך אותי, הפך אותי לעורכת דין שיודעת מה אני עושה, וכחברת כנסת, מה צריך כאן לעשות. ותקשיבו, כל הדבר הזה מתכתב עם העובדה שהשבוע אנחנו מגלים שהפרקליטות הבחירה שקרה אותנו, את כולנו. אתם יודעים, השבוע אני אמרתי את זה בהפגנות. בטח, אני חייבת להזכיר פה באמת לצופים ולכם. זאת רעידת אדמה שמתכתבת עם כל מה שיריב לוין, שר המשפטים, אומר היום. מנדלבליט אמר שהוא לא ידע על תחבולות חקירה בזויות בכל מה שקשור לחקירת נתניהו והסובבים אותו. אמר, לא ידעתי, לא ידעתי, כתב, הצהיר ואמר. ואני אמרתי בכל במה, לרבות בהפגנות, מנדלבליט שקרן. עד היום מנדלבליט לא התלונן עליי, לא כי הייתה לי חסינות, לא הייתה לי. הוא לא התלונן כי הוא ידע שאני אומרת דבר נכון. לא ייתכן שבתיק דגל שכזה, הפרקליטות לא מעורבת בכל תג קטן ביותר בהליכי החקירה. אחרי שסנגורים עושים עבודה אדירה בתוך המשפט הזה, ונותנים לנו צוהר והצצה על רדיפה פוליטית ועל ניצול לרעה של כוח השררה, אנחנו מגלים את הזוועה הזו בדמות כל המעשים ההזויים שלהם להביא את הגברת הזו, להביא את האימא בת ה-80 הזו ולעצור אותה ולקחת לביטוח לאומי. ואת כל זה, אני מזכירה לכם, הם התאבדו על צו איסור פרסום כדי שלא נדע את זה. אבל הפרקליטות שולטת בהכל. הפרקליטות יוצאת במכתב ומודיעה. כותב לך צופה בשם אביעד דמארי, הוא אומר, אני שמח על השמחה שלכם באולפן, אבל עדיין אני מתקשה להאמין שהתוכניות יבוצעו. אז קודם כל, כמו שהוא רואה, אני כאן, לא מתכוונת להיעלם, אני לא דני דין. אני פה, ואני מתכוונת להיות יד ימין, כמו שאמרתי, של הימין כל הזמן. אני מתכוונת לעזור... אבל אם מתכוונים להיכנס לשאלה שלו... אבל הנה, בואו, תראו איך צעד צעד. שמענו גם פסקת התגברות בתקופת כחלון. אני כשלעצמי, אני חייבת לומר לכם, אגב, על פסקת ההתגברות, כן, אבל את לבד וקובעת. בדיוק לא, דעתי האישית שהפתרון צריך להיות אחר ומורכב, וכמו שיריב אמר היום, זה הולך בדיוק לעשות את זה הרבה יותר מהודק. כי באמת אנחנו הולכים לעשות את זה בסום שכל ובתוך דיונים מאוד מאוד כבדי משקל. האמירות המאוד חזקות האלה של שר המשפטים יריב לוין, זה מלמד על רצון, אתם צריכים להבין. לעשות את זה מיד. זה יריב, זה לא מישהו שיריב בוא נכנס. אחרי כינונה של ממשלה שלקח זמן להרות אותה ולקח זמן להוליד אותה. יש על הדבר הזה קונצנזיוס מאוד מאוד גדול בין כל חברי הממשלה ובעיקר בין כל חברי הקואליציה עם הכוח הקואליציוני האדיר שיש לנו. והצעד הראשון שצריך... שצעק לנתניהו חמד גם משילות. והצעד הראשון, אני תמיד אומרת, אני אשכנע בכל דרך אפשרית את חבריי מהממשלה להצביע על העברת מיארה מתפקידה. אני צריכה ממנה אישור ש... יהיה לי מיקור חוץ לייצוג מחר בבגץ? מי את בכלל? את אמורה לייצג אותנו, את מקבלת על זה שכר. מה עושה במקום זה הגברת מיארה שאיננה מתאימה לתפקידה? היא מפחידה את העם. אגב, אמר את זה יושב ראש ועדת המינויים, השופט גרוניס. טען שמיארה לא ראויה להתמנות לתפקיד. אבל אז זה היה סביר למנות אותה. רק נזכיר שגרוניס זה נשיא בית המשפט העליון בדימוס, שמצא אותה לא מתאימה לתפקידה. עכשיו, זה שהיא לא מתאימה, אני בעצמי אומרת לך את זה. אם אני לא טועה, הוא גם זה שאמר שמנדלבליט לא צריך להיות בתפקיד אז. זה אני לא רוצה להגיד. כן, בוודאי דייטור דאז. עכשיו, אני אומרת ככה, אנחנו יכולים, אגב... יש עניינים, מסתבר. אני רוצה לומר לכם, יש מינויים שגם אנחנו אחראים להם, אנחנו עלולים לטעות. זה לא שאנחנו מתחתים נישואים קתולים עם אדם שאנחנו ממנים אותו. מי שלא עוזר לנו ומי ששם לנו מקלות בגלגלים, לא מתאים. דקה... עוד לפני שהוקמה הממשלה, אתם יודעים בדיוק מי זו מיארה, דיברת על זה כאן באותן, לא פעם. אני לא מפסיקה. אגב, היו שניסו כאילו להגיד, לא, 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 זה לא הדעה, היום כולם חושבים אותו דבר. אבל מה, אני תמיד אומרת, אני לא רוצה להיות צודקת. הנה אבא שלי כאן יושב איתנו באולפן, ותמיד אני אומרת לו, אני לא רוצה להיות צודקת כשאני שוברת את המיתוסים החזקים ביותר. אז למה לא פוטרה מיד עם כינון הממשלה? כיוון שכדי, רק כדי שתבינו איך זה נעשה, כדי להעביר יועץ משפטי מתפקידו, הדרך זה לזמן אותו לשימוע בממשלה עצמה, וצריך לתת לזה הודעה מראש, הזמנה. תהיה פגישה שהיא תגיע. רגע, דקה. רק שתדעו, והממשלה צריכה להצביע על זה ברוב. הממשלה בסך הכל עומדת ימים בודדים על טילה, כשיש לנו ככה מה שנקרא מאבק מאוד מאוד קשה, לא מאפשרים לנו למשול, אבל חכו, חכו, כי אני מזכירה לבגץ. כל הזמן אומרים לנו, אם אנחנו מאיימים על בגץ, ראיתי את לפיד, איך אני אוהב את הסיסמאות חסרות הבסיס שלו, זה משהו שאין לתאר. עוד לפני שהוא שומע מה יריב אומר, הוא כבר עושה סרט שהוא כמובן מופר כדבאי, כל מילה אצלו, הוא מאוד יודע טקסטים מעולה, שימו לב, אתה אצלך בתוכנית הראית איך הוא חוזר על אותם טקסטים, באותו פאטוס
שהוא במקום הזה ובמקום אחר. אצלך, ינון מגל, שאלנו אותו אלינו גם. אתה הראית את זה כאן בתוכנית שלך בגאוניות אדירה. זה לפיד. לכן אני אומרת, אני לא נכנסת למקום הזה. אתם צריכים להבין, אנחנו לא מאיימים על אף אחד. אם יש מישהו שהפחיד מפנינו, זאת הנשיאה חיות שאמרה שהיא תעמוד בפני כל ברק ורעם שנביא עליה. הנשיאה חיות. זאת היועמ"שית מיארה שאמרה שאנחנו פוגעים בדמוקרטיה. לא ידעתי, סליחה באמת, שלחוקק זה דבר פסול. זו זכותי וחובתי גם יחד. מיארה פגעה בתפקידה, פשעה לתפקידה, תסלחו לי, שעוד לפני שכוננו ממשלה, ולפני שהודענו איזה שר דרעי הולך להיות, היא כבר יצאה לתקשורת ואמרה שהיא לא תגבה את המינוי שלו. ואני אומר לכם כאן דבר אחד, אפרופו דרעי. כשמדברים, יש לו הרשעה, זה לא סביר או כן סביר. יש חוק בישראל שכולם שוכחים, שנקרא חוק המרשם הפלילי ותקנות השווים. השווים, השווים לחברה. אחרי שההרשעה של דרעי בתיק הראשון לפני 25 שנה, גם התיישנה וגם נמחקה, אי אפשר לזקוף את זה עוד לחובתו, ותיק המיסים המבזה הזה, שעשו לדרעי... אבל בכלל אומר יריב לוין שבוא נבטל בכלל את האפשרות לעסוק בעניין הסכם. אבל רגע, אני רוצה להגיד לכם, למה כשאני אומרת לכם שבג"ץ מחר ידחה את הבג"ץ, ידחה את העתירה, או לא מחר, את ההחלטה הוא ייתן בטח ביום ראשון או שני בלי נימוקים, רק אני אומרת לך רק כדי להבהיר. הרשעה משנת מלפני 20 שנה התיישנה נמחקה, אפשר להתחשב בה. תיק המיסים זה מעשה גל הירש שעשו לדרעי. כי כשאתה מחזיק נגד אדם תיק שוחד, 8 שנים על עינוי הדין והפחד שכרוך בזה, ואתה סוגר את זה, ואז במקום לסגור לו תיק מיסים בכופר, אתה עושה איתו איזה הסדר טיעון של כלום ושום דבר. תקדים, תמיד סוגרים בכופר. נכון, לא תמיד, תלוי בסכומים. רוב הפעמים מהסוג הזה. אבל בשבועיים האחרונים, אגב, שמענו שרשות המיסים סגרה תיק של מיליונים בכופר. הכל הם יודעים לעשות, כי הכל פרסונלי. עכשיו תרשמו בפניכם, אני לא מכירה את עילת הסבירות. מעולם לא התחברתי אליה, כי מי קובע מה יותר סביר? האם 11 שופטים בעליון יודעים יותר מאיתנו 64 חברי כנסת מה סביר? היא הכרעה בקלפי, סוגיות ערכיות מוכרעות בקלפי, ולא הולך, על ידי קבוצה של אנשים חכמים אבל מחר אבל זה לא היה עד היום. אבל אני חייבת להגיד לך, מתוך מסדרונות הפרקליטות, קבל ספוילר, כפי שאני פציאצתי בטוויטר. אני אומרת לך שהטיעון הזה של אי סבירות, יש לחץ מאוד גדול לא לטעון את הטענה הזו, אבל כמו שאני אמרתי, יש גם לחץ מגדעון סער בעיניי על מיארה להילחם בזה במלוא כוחה. בג"ץ ידחה את העתירה לא בגלל טלי גוטליב, ולא בגלל יריב לוין, ולא בגלל שום דבר, כי קראתי את העתירה שכל מיני כתבים אומרים שהיא כתובה דבר דבור על אופניו. וואו, אני דווקא קראתי את התגובה של ראש הממשלה, שם כל מילה, סלע ברזל יצוק. חוק יסוד שנחקק בדו פרוסס, בהליך הוגן, שנבדקו כל מה שצריך להיבדק, וזכותנו כפי חובתנו לחוקק, אני עוד לא מבינה, אני צריכה להתנצל על זה? לא. ובית משפט צריך לזכור את מקומו, תבינו, הפרדת רשויות מוחלטת, הרשות המחוקקת לצד הרשות השופטת, לצד הרשות המחוקקת. יש לנו צופה, רק צופה בשם עודד, שמאמר שבג"ץ ידחה את זה. לא, אני לא מאמרת, אני אומרת. אני אומר, עודד כותב שהוא רק בגלל שבג"ץ לא ייתנו לו תירוץ לפסקת ההתגברות, וכל הדברים האלה, ולהגיד, הנה, זה מה שאתם עושים, אנחנו נותנים לכם על הראש. אני לא צריכה את טובה, אני לא צריכה, בלי טובתם, הם הבינו שכבר נפל הפור. עוד פעם, שיובהר פה, בית משפט העליון לא עושה לי שום טובה כשהוא שופט בדין ועל פי הדין. אז הוא ישאל שאלה, ואז אני אשאל אותך שאלה על העליון. אני אומר, חברת, אני אומר, היועצת המשפטית מיארה הוכיחה, לדעתי, לכל מי שמתבונן מהצד באופן אובייקטיבי, עד כמה סוגיית משרת אמון כשמדובר ביועצים משפטיים זה דבר חשוב. הרי היא בזמן הממשלה הקודמת אמרה שהסכם הגז יכול לעבור ככה, ואישרה לממשלת מעבר למנות... היא גם שיקרה. היא שיקרה כשאמרה שאין ויתור על מים טריטוריאליים, שהיה ויתור. ואמרה שאפשר למנות רמטכ"ל את הרצי הלוי גם בממשלת מעבר וכולי וכולי, אני לא אלאה את הצופים. ועכשיו בדיוק ההפך, היא לעומתית לממשלה. זה רק מראה כמה יועץ משפטי צריך להיות אחד כזה שנמצא לצידם של נבחרי הציבור ולא כאלה לעומתם. אני שואל אותך, איך יכול להיות שברפורמה שמגיש עכשיו יריב לוין, הוא לא מביא גם את פיצול תפקיד היועמ"ש, כפי שהוא דיבר עליו כל הזמן? לא, מה פתאום, אני חייבת לומר לכם משהו. כשמכנסים מסיבת עיתונאים, מביאים דברים מאוד מאוד גדולים שהם לא מובהקים. לא, זה דבר גדול. רגע, מה? תסלח לי, זה פשיטה של פשיטה, פיצול משרת היועמ"ש עומד פה על השולחן. אגב, פשיטה של פשיטה זה ועדת המינויים לבית המשפט. זאת לא רפורמה, גדעון סער אחז בזה ועוד רמון אחז בזה, זה לא חדש. פיצול משרת היועמ"ש היא נדרשת מהסיבה הפשוטה, שאם אני נותנת לך ייעוץ משפטי, אני לא יכולה, כלל הברזל של ייעוץ, ביד השנייה לתבוע אותך. ולחקור אותך, רק תן לי רגע להשלים, תזכרו תמיד. בסופו של דבר, מערך תביעה פלילי זה חשוב ביותר. ייעוץ משפטי לממשלה הוא חשוב ביותר. זה לא בכפיפה אחת.
כל מה שהניע את גדעון סער במינויה של מיארה חברתו, זה העובדה שהיא איננה מתאימה ולא מבינה כלום בפלילי, כדי שחס וחלילה... לבובה על חוט. כדי שחס וחלילה, טוב. היא לא תחשב, תורה לפרקליטית שלה לחשב מסלול מחדש. אז אני אשאל אותך שאלה כזאת, שאלה כזאת, מה יקרה, אני אקח את המילה שלהם בסבירות, כן? מה יקרה אם בגץ יגיד שהוא לא מקבל את פסקת ההתגברות? אני רוצה... חוק לא חוקתי. הוא לא יכול להגיד את זה, אתה יודע למה? קודם כל הוא יכול. על החלון ישבתי, וזיכרון כתבתי, מי הגה ראשון את פסקת ההתגברות? הלא הוא הנשיא אהרן ברק, מה? ובכל הכבוד... אבל זה לא חוק כתוב. בכל הכבוד, יש תורה שלמה של הנשיא ברק בעד פסקת ההתגברות, ועל כן, וזה התירוץ שהוא תירץ, כשהוא התערב בחוקים מבלי שהייתה לו סמכות, הוא יצר תזות שלמות של פרוגרסיביות משפטית, ועם כל הכבוד, אני לא רואה שהם יכולים להתערב בזה בשום צורה. ואם כן? הם לא יכולים, כי מותר לך, מותר לך, כמו בכל חוקה. מותר לך הכל, לא, זה נשים לא, לא, לכם מה שהם רוצים. לא, לא, רגע, דקה, עכשיו ברצינות. אני כשלעצמי אומרת אין להם סמכות, ואנחנו צריכים לדייק את אי הסמכות הזאת בתיקון חוק יסוד השפיטה, וזה אז אני רק יוסיף על השאלה הזאת ואני אעשה אותה אחרת. הפסקת הגברות אמורה לעבור ברוב של 61, נכון וכו'. יש לנו קואליציה. ויש לה גם את האפשרות הזאת שהרכב מורחב של שופטי בג"ץ, יכול. תראו איזה איזון, תראו לא, מה, יופי, אנחנו מחזקים. אגב, לא, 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 אני חייב רגע משפט בועז. ההצעה של לוין? ההצעה של לוין היא מאוד מאוזנת. הוא אומר, פעם בעיה. אחת צריך נו. שיהיה טריבונל מלא של בית המשפט העליון יפה. כדי לפסול חוק. נו. ואם יש פסילה ברוב מוחלט סבירות, של בית המשפט העליון, סבירות. לא, לא סבירות, רגע, רגע, אם פה אחד, כל שופטי העליון נו. פוסלים חוק, נו. לא ניתן להתגבר עליו בכנסת הנוכחית ב-61, יופי. אלא רק בכנסת הבאה. אתם מרימים לי לשאלה, אז מה אני רוצה לשאול, ואתה עוצר אותי בזה? זה למה שופטי העליון צריכים להיבחר ההרכב, על ידי הכנסת. גברת קוטלי גוטליב היקרה. הגברת מכנרת. הקשרת קודם, אני יודע, אני כבר הולך לכנרת. בבקשה. הרכב הזה של 11 שופטים מתכנס ואומר, אני לא מקבל פסקת התגברות, פוסל. מה עושים? אני יכולה להגיד לכם, בגלל שאני תמיד אומרת, אני לא דנה בציונים אקדמיים, כי באמת זה רחוק. מה רחוק? זה בדיוק הנקודה. לא יכול להיות? זה לא סביר. לא, לא, לא סביר. לא סביר, אני יכול להראות לכם כמה לא סביר. אני חייבת לומר לכם משהו. פסקת ההתגברות, לו אכן נחוקק את החוק הזה, שיקבע שאם מבטלים לנו חוק ברוב של 61, אנחנו יכולים לעמוד מאחורי החוק הזה, ואגב, יריב לוין כדי לשמור על הדמוקרטיה. יש גם אפשרות שהכנסת מתגברת גם על זה. על הכל כנסת כן. יכולה להתגבר, וזה בסדר, כך צריך להיות, זה מאזן הכוחות הראוי. אני לא רואה משפטית בשום צפי, לא של סבירות, ולא של סבירות של 80%, בשום מספר של סבירות, שבית משפט עליון יתערב בזה. זה כך צריך להיות. כשלעצמי שוב, צריך לעשות את זה הרבה יותר קצת. חברת הכנסת טלי גוטליב במקילומטרה, שהיא רצה. לא, אבל תדעו לכם משהו, יש משהו מרנין מאוד ביום הזה, למרות שאנחנו לפני בגץ מיותר לחלוטין, יש משהו נעים מאוד בעובדה שאחרי הקושי הזה, באמת בכינון הממשלה, עשינו זאת. יש ממשלה בירושלים. יש, ויש פה אנשים שבאים לעבוד לטובת ורווחת כלל אזרחי מדינת ישראל. יש לכם עוד הרבה עבודה והרבה הבטחות, אנחנו נעקוב אחרי זה. לא, אנחנו צריכים לפרוע את שטר אמון פה. אתה פה להזכיר לי, אמרתי לך פעם, שנייה, להזכיר לי כל הזמן שאני צריכה לפרוע את שטר האמון. כשאתה רואה אותי קצת יושבת לי בנחת חלילה, או שוכחת משהו, נא להזכיר לי, ויפה שעה אחת קודם. יפה, אז אני גם אעלה אותך על הקו לפעמים, ולהזכיר לך שתזכירי גם למי שיושב אצלנו פה. מעולה. נעשה את זה יחד. חברת הכנסת טלי גוטליב, תודה רבה. בשורות טובות.